מחר יהיה יום דרמטי בהחרפת המחאה על השינויים במערכת המשפט. כאשר החל מהשעה 5:30 אחר הצהריים, צפויים מפגינים רבים לחסום את נדבג. בגלל הניסיונות החוזרים של הממשלה להעביר את הדיקטטורה, אנחנו קוראים לכולם להגיע מחר לטרמינל 3 בנדבג, למחות מחוץ לטרמינל. מפקד מחוז מרכז ניצב אבי ביטון ומנכ"ל רשות שדות התעופה נפגשו היום להיערך לשיבושים הקשים בשער היציאה והכניסה לישראל. ואלו ההנחיות ודרישות המשטרה. יוקצה מתחם להפגנה בטרמינל 1 והגבלת כמות המשתתפים בו עד 5,000 מוחים. נוסף על כך, ישנם איסורים רבים. איסור על כניסה לשטח האווירי, איסור על חסימת צירי תנועה, חסימת שער הכניסה לנתב"ג, איסור ירידה לשולי הכביש או ירידה רגלית לכביש, איסור על חנייה בצידי הדרך ואיסור ראתת תנועה. במשטרה אמרו כי מי שיעבור על הכללים יעצר או יקבל דוחות תנועה, בהתאם לאופי העבירה. ברור שכנראה יהיו שיבושים. השיבושים האלה אפשר מה שנקרא לצמצם אותם, למסגר אותם ולאפשר צירים עוקפים באותם מקומות שאנשים לא ייקלעו לתוך אותם פקקים, לאותם מבואות. אנחנו יכולים לתת להם את הצירים העוקפים ולהכווין אותם. ראשי המחאה אינם צפויים להיענות לדרישות המשטרה והבהירו. אנחנו נפגין בטרמינל 3. אנחנו נגיב לדרישות המשטרה בצורה משפטית. אנחנו רואים את הניסיונות של המשטרה להפחיד אנשים מלהגיע. לאנשים במדינה דמוקרטית יש זכות לצאת ולהפגין. גם בנתב"ג אי אפשר להגביל את מספר המשתתפים. מותר לאנשים להגיע. אנחנו קוראים לכולם לצאת מהבתים. יהיו גם בשטח צוותים מקצועיים ועורכי דין שלנו שיעזרו אם יהיו בעיות במשטרה. הלילה הוכרז נועל חירום בנתב"ג בעקבות טיסה שביצע נחיתת חירום, מה שהוביל עשרות אמבולנסים וקביות למקום. זה אחד התסריטים שהכי מלחיצים את המשטרה ורשות שדות התעופה לקראת החסימות מחר. אמש, באירוע חירום תעופתי שהיה כאן, הבנו את החשיבות של נמל התעופה בן גוריון. למעלה מ-50 אמבולנסים שהיו צריכים להגיע לכאן, עשו זאת בדרכים פתוחות. אסור לסגור את נמל התעופה בן גוריון, אסור ששום אירוע, גם אם המחאה, יסגור את השדה. מחר צפויים לעבור בנתב"ג כ-90,000 נוסעים ב-536 טיסות. באחד הימים העמוסים בנמל התעופה המרכזי בישראל. משם קוראים לציבור להגיע בתחבורה ציבורית לשדה. אנו קוראים לציבור הנוסעים להגיע 3 שעות לפני הטיסה ועם הרבה מאוד סבלנות. מי שאינו צריך להגיע מחר לנמל התעופה שלא יעשה זאת, גם אם הוא צריך לאסוף נוסע. המדיניות שלי ושל ממשלת ישראל ברורה. חופש ביטוי, מחאה, צעקות, בוודאי. אבל לחסום ערים, לחסום רחובות, לשתק את שדה התעופה בן גוריון, זו פגיעה בביטחון המדינה. הוא חייל, לא? אתמול בזמן ההפגנה בקפלן תועד חייל משליך אבנים על מפגינים מתוך בסיס הקריה. מחר חוזרים ימי השיבוש עם חסימת נתב"ג, והמחאה היא כבר על מסלול ההמראה. השאלה, כמה הטיסה הזו תסתיים בשלום.